שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה על NMAP, Scripting Engine, מנוע ה-Scripting, המנוע של תוספים שאפשר לשים ל-NMAP ולעשות אותו הרבה יותר מסתם סורק רשת. אנחנו יכולים להוסיף סקריפטים שחוץ מלסרוק פורטים, מה עוד הם יודעים לעשות? בואו נראה באתר של nmap איך הם כותבים את זה. הוא יודע לעשות דיסקאברי, Network דיסקאברי, לשחוק רשת בצורה טיפה שונה מהברירת מרדל ולפתור כל מיני בעיות שכברירת מרדל לא הצלחנו לפתור, לדוגמה כמו DHCP שלא הצלחנו לגלות איתכם ביחד, אנחנו בעזרת סקריפטים. custom made, סקריפטים מותאמים ללקוח או למקרה, נצליח לגלות את ה-DHCP שכברירת מחדל לא הצלחנו לגלות אותו, כי סריקת ברירת מחדל לא התאימה למקרה הספציפי שלנו, אז ניקח סקריפט מוכן שיודע לעשות יותר מעין מה ברירת מחדל. אבל חוץ מסריקה יותר חכמה, הוא יודע גם על הדרך לבדוק האם יש חולשות, האם יש ורנביליטיז, האם יש פגיעות בפורטים מסוימים, הוא ישר גם בודק חורי אבטחה, ויותר מזה, הוא גם יודע לפרוץ ישר, <laughs> לא רק לבדוק חורי אבטחה, גם לפרוץ. זאת אומרת ש-NMAP על ידי סקריפטים כתוסף יכול להפוך לכלי פריצה וכלי בדיקה, לא רק לפורט, גם לחולשות וגם לפריצות. הוא יודע לבדוק לדוגמה חולשות של שרים, של SMB, חולשות של FTP. אנחנו הולכים לראות את כל זה. Vernerability Detection, איתור של חורי אבטחה וניצול של חורי אבטחה ופריצה. לדוגמה, כשמצאו חור אבטחה ב-SSL, ב-HTTPs, תוך יומיים NMAP כבר ידע לזהות את חור האבטחה הזה. לא רק לגלות שיש פורט HTTPS פתוח, כמו בכל אתרי האינטרנט, גם לגלות שיש שם חולשה, שיש שם חור אבטחה או שאין שם חור אבטחה. זאת אומרת NMAP כברירת מחדל סורק פורטים, אבל בעזרת סקריפטים כתוספת שלו, שהם סקריפטים כחלק מ-NMAP, התוספים, ההרחבות של NMAP, מאפשרות גם לגלות חורי אבטחה וגם אפילו לפרוץ פנימה. בואו נראה איך משתמשים בזה. קודם כל, איפה יש לנו את כל הסקריפטים האלו? כל הסקריפטים האלו נמצאים בתיקייה מסוימת, שזאת התיקייה USR. share nmap scripts, שימו לב כמה סקריפטים יש פה, כבר מוכנים וכמובן שאנחנו יכולים להוסיף. אתם רואים כל מיני ורנביליטיז חולשות, ידועות לפי מספור שלהם, שהוא יודע לבדוק. אני אראה לכם דברים שיעניינו אותנו, מה יעניין אותנו? בואו נעשה פה גרפ ונחפש כל מה שקשור, לנניח ל-SMB, לשיתופים SMB, ואנחנו רואים שיש לנו מלא דברים שהוא יודע לבדוק. בשיתופים כולל כל מיני ורנביליטיז, חולשות אבטחה בשיתוף של Windows מה עוד הוא יודע לבדוק? זוכרים שהייתה לנו בעיה ב-DHCP? הוא יודע לעשות גם DHCP Discover אני אזכיר לכם מה היה לנו בסרטים קודמים, מה, היה, איזה בעיה נתקלנו בה, שהפעלנו Wireshark התחלנו להזין ל-Wireshark וכתבנו לו UDP פורט 67, שזה DHCP. מתחילים להזין לפורט הזה, רק לראות מה יעבור לנו שם. והפעלנו פקודה, רק אני אעבור למצב של סודו, שלא תהיה לי בעיית הרשאות, הפעלנו פקודה שתבדוק האם פורט 67 פתוח או סגור בכתובת IP מסוימת. עשינו את הפקודה הזאת וראינו שהוא לא יודע לקבוע אם זה פתוח או סגור, כאילו האם DHCP עובד או לא עובד, וראינו שפה נשלח הפקט של DHCP inform, שזה לבדוק סטטוס של שרת DHCP. עכשיו מה זאת אומרת? נשלח לנו פקט ששואל את ה-DHCP, מה הסטטוס שלך? ו-DHCP לא עונה לו. עכשיו הוא לא עונה לו, לא ברור האם הוא לא עונה לו כי לא קיים שם DHCP, שהפורט הזה סגור, או שהוא לא עונה לו כי לא שאלנו אותו בשפה נכונה, לא שלחנו לו פאקט נכון. וראינו שאם אנחנו נעשה DH Client מינוס R, נשחרר כתובת IP ונבקש עוד פעם כתובת IP, אז פתאום DHCP כן עונה לנו, אתם רואים? DHCP עונה לנו, נותן לנו לדוגמה באופר, מציע לנו, DHCP 254 מציע לנו איזושהי כתובת IP לקבל אותה. בואו נראה איזה כתובת IP הוא יצא לנו בתוך הפאקט הזה, בואו נחטט לנו בתוך הפאקט. את זה אני כבר לא צריך, זה מה שעבר על הכבל תכלס, הנתונים הגולמיים, וזה הפירוש שלהם. מספיק לי הפירוש, אני לא הולך עכשיו להתעסק בנתונים גולמיים לפני הפירוש. אז אני מוריד את הבתים לפני הפירוש, וזה אותו מידע מפורש. ומה אני רואה? מה הוא מציע לנו? הנה, הוא מציע לנו כתובת 128. זאת אומרת, השערת 254 כן מחזיר לי תשובה, אם אני פונה אליו נכון, עם פאקט של דיסקאבר. פניתי אליו עם דיסקאבר, הוא ענה לי נכון. לפני כן פניתי אליו עם פאקט של DHCP Information, הוא התעלם מזה. למה הוא התעלם? למרות שפאקט הוא תקין, והוא לפי תקן של DHCP, כי המתכנתים של DHCP הזה הספציפי שמובנה ב-VMWARE, יכול להיות שהם לא כתבו קוד שיטפל בבקשה מהסוג הזה. או לחלופין, מנהל רשת או הגדרות אבטחה, הוגדרו כך שלא יענו לפאקט הזה, לשאלה כזאת של DHCP Information. אז אם אנחנו שואלים DHCP Information, הוא לא עונה לנו שום דבר. אם אנחנו שואלים DHCP, דיסקאבר הוא כן עונה לנו ומציע לנו כתובת IP. עכשיו השאלה, אני כסורק רוצה לשלוח פאקט מסוג דיסקאבר כדי שהוא יענה לי ואני אדע שהוא קיים, כי אם אני שולח לו פאקט מסוג DHCP אינפורם, הוא לא עונה לי. מה קורה שברירת המרדל של NMAP בסריקת פורט 67 זה האינפורם הזה, ואז אי אפשר לקבוע אם הוא Open או Filtered, Filtered זה מסונן, זה סגור. כי הוא לא ענה, אז הוא לא יודע אם הוא לא ענה כי הוא לא, הוא לא קיים והוא סגור, או שהוא לא ענה כי לא שלחתי לו פאקט נכון. אז מה עושים? עושים סקריפט ידני שישלח פאקט כמו שצריך. בואו נראה איפה הסקריפט הזה נמצא, בואו נגלה איזה סקריפט יש לנו. אז אנחנו נעשה ls, ls הזה נעשה רק ראפ, נשלוף את התוצאות, שימו לב, אנחנו מעבירים פלט של רשימה של כל הקבצים. לתוך פקודת גראפ, זה פייפ שמעביר תוצאה של פקודה קודמת לפקודה הבאה שזה פקודת גראפ, גראפ גורף מכל מה שהגיע אליו, מכל הטקסט שהגיע אליו, הוא יגרוף רק שורות שיש בהם מילה DHCP. הנה הוא גרף לנו DHCP ואני רואה פה שיש לנו פה DHCP דיסקאבר וברודקאסט DHCP Discover מה ההבדל בין ברודקאסט ללא ברודקאסט? שבברודקאסט זה הודעה שמיועדת לכולם. בואו נראה איזה DHCP דיסקאבר יש לנו, יש לנו פה DHCP שמיועד ל-255 ארבע פעמים, זה אומר הודעה לכולם, אז אני צריך DHCP Broadcast Discover. אנחנו גם יכולים לראות פה שזה ממש כתוב שזה Broadcast, שזה FFFFFFF, שזה 255, בסוף בסוף הדבר הזה זה הודעה שמיועדת לכולם, ל- Broadcast, ולא ל-IP ספציפי, הודעה כללית ברשת, מי מוכן לתת לכתובת IP? ואז 254 עונה, אני מוכן. אז אני רוצה את ההודעה הזאת כי אני רואה שהיא עובדת. אז אנחנו רוצים להשתמש בסקריפט הזה. אוקיי, בוא נסתכל איך הוא נראה, הסקריפט הזה. בוא נראה מה יש לו בפנים. אם אנחנו נעשה cut וניקח את הנתיב הזה, cut זה לראות מה יש לנו בתוך הקובץ, ונכתוב פה broadcast dhcp-discover, נעשה enter. אנחנו נראה את כל הסקריפט, הוא רץ מהר, ואנחנו רואים שהוא כותב בשפה שמובנת לנו ואנחנו יכולים גם לשנות אותו ולכתוב אותו לבד, הוא מאוד מאוד ארוך, יש פה כל מיני פקודות שאנחנו מעבירים. זה למעשה סקריפט רגיל, מי שרוצה להתעמק איך כותבים סקריפטים ל-NMAP מוזמן לאתר של NMAP. בקיצור יש לנו סקריפט פה שעובד אז איך אנחנו אומרים לnmap להשתמש בסקריפט הזה? קודם כל יש לנו פה help, עזרה. העזרה הזאת שולפת את הטקסט של העזרה מתוך הסקריפט. הפעלתי פקודה nmap-script help, ובמקום uh, לכתוב בשורה אחת עשיתי פה כזה סימן של כאילו שזה יהיה שתי שורות, כאילו שורה אחת זה להתעלם מירידת שורה, כאילו זה הכל בשורה אחת, nmap-script help, ואיזה סקריפט אני רוצה לקבל עליו עזרה. הוא נותן לי פה את התיאור, ככה מקבלים ה-help עזרה של סקריפט, בפועל אל תקראו את כל השטויות האלו, פשוט תלכו לקישור, ובתוך הקישור הזה תגלו את כל מה שאתם רוצים על הסקריפט הזה, יהיה כתוב כאן. בואו ניכנס לזה, נקרא, אני רק רוצה להראות לכם איך עובדים עם זה. אז אתם מחפשים סקריפט שאתם רוצים, רוצים להתעמק על הסקריפט הזה, פותחים דפדפן ונכנסים לאתר שלהם וקוראים על הסקריפט הזה. בואו נראה, הנה. יש לנו פה הסבר על הסקריפט ויש לנו arguments. arguments זה פרמטרים שאנחנו יכולים להעביר לסקריפט הזה. לדוגמה, כתובת Mac, עם איזה Mac לבקש במקום המק הפיזי שלי, תוך כמה זמן להתייאש מהבקשות, איך להעריץ את הסקריפט הזה.